ברוכים הבאים לאחוז החסימה, השעשועון הפוליטי הראשון בישראל, אם לא בעולם כולו. היום כל אחד משלושת המתמודדים שלנו יצטרך לעבור דרך מורכבת וקשה עם שאלות על כל עולם הפוליטיקה. ואם יצליח, אולי יהיה ראש הממשלה של אחוז החסימה. אז בואו נכיר את המתמודדים שלנו, רותם קקון. שלום רותם, מה שלומך? טוב. רותם, עורך דין, בן 35, ניגן בכינור בילדותו עם סמיר שוקרי ואופה איי. שזה מאוד מעניין, אבל אני רוצה לדבר איתך על פרט מאוד מאוד חשוב. אני הבנתי שאתה זכית ברכב בלעוף על המיליון, אבל הרכב הזה לא בוצע בו שום שימוש. כן, באותה עת, מה שנקרא, לא היה לי רישיון על גיר. אז במשך כמעט 10 חודשים הוא שכב בחניון עד שמכרתי אותו. בואו נכיר גם את ליאור ליאני, בן 46, נשוי פלוס 6 בנות, ועל זה עוד נדבר, ליאור. אבל אני רוצה לדבר איתך על משהו יותר חשוב. ליאור, אני מחזיק בכיס את המשבצת. מה זה המשבצת? ספר לי. זה חוברת של תשבצים של מעריב, שאני מחבר אותה כל שבוע, גם את המדור היומי. סימן מוזיקלי, 2 אותיות. לטב. אתה בטוח? אתה כתבת את השאלה. ושלום לאלי הרשקוביץ היקר. אתה יועץ תקשורת עצמאי, ושימשת בעבר כדובר של חברי הכנסת צבי האוזר ומייקל אורן. איך זה להיות דובר של אנשים כל כך חשובים? קודם כל זה מאוד מעניין. מאוד מאוד מעניין. אתה צריך גם להיות חלק, כאילו, מהעולם. אתה צריך להיכנס לראש כדי לשרוד, בעצם כדי ליהנות. אז בוא נראה אם תיכנס לראש שלנו וגם תהנה. אז שנתחיל, חברים. השלב הראשון שלנו פשוט מאוד. כל אחד ואחד מכם צריך לעבור את אחוז החסימה, שזה עומד על 5 תשובות נכונות. השניים הראשונים שיגיעו לתוצאה הזו יעלו לשלב הבא. כל אחד מכם בתורו ישאל שאלה, ויהיה לו 10 שניות בלבד לענות עליה. אז בואו נראה מי ישרוד את אחוז החסימה. רותם, אנחנו מתחילים איתך. מי מכהן בתפקיד השר לשיתוף פעולה אזורי? צחי הנגבי. תשובה נכונה. אנחנו כבר עוברים אליך, ליאור. מי כינה את חברי הכנסת הערבים הזועביז? יאיר לפיד. תשובה נכונה. אלי, מה שמה של מזכירת הכנסת הנוכחית? ירדנה מלר הורביץ. תשובה נכונה. רותם, מי חבר הכנסת לשעבר שכתב את הספר שיירה של חצות? וואו. Oh. I have no idea. שיירה של חצות, חבר הכנסת לשעבר. אז חבר כנסת שהיה גם סופר, עוד שנייה אחת. התשובה הנכונה היא סמך יזהר. ליאור, מי חבר הכנסת שכתב את הספר אבא יוצא למילואים? יועז הנדל. התשובה שלך נכונה? יפה מאוד. מי הגבר האחרון שעמד בראש מרץ לפני ניצן הורוביץ? אלי? אם אני לא טועה, זה חיים אורון. חיים אורון, תשובה נכונה. רותם, מי אמר האיש מקיסריה אומר על האיש מנוקדים שהוא שמאלני? איבט. איבט, נכון, תשובה נכונה. אביגדור ליברמן. ליאור, מי הרמטכ"ל שלא הוארכה כהונתו בגלל התנגדותו להתנתקות? שנייה אחת. בוגי. אני מקבל את זה. מי היה חבר הכנסת הראשון שהוא רמטכ"ל לשעבר? וואי, רגע. 4 שניות. לא, יגאל ידין. התשובה לא נכונה, התשובה הנכונה היא משה דיין. רותם, מטעם איזו מפלגה נבחרה גאולה כהן, זיכרונה לברכה, לכנסת הפעם הראשונה? התחייה. לא נכון, הליכוד. ליאור. בכמה מנדטים זכתה מפלגת הליכוד בבחירות 77? 77 זה מהפך. 45. איי, קרוב כל כך, 43. אלי, בראש איזו ועדה עמד איתן כבל בכנסת האחרונה בה כיהן? ועדת הכלכלה. תשובה נכונה. רותם, כיצד נקראה הכלבה של משפחת נתניהו? קאיה. תשובה נכונה. אתה יודע, דרך אגב, שקאיה נשכה את, כן. גם את ביבי, גם את בעלה של ציפי חוטובלי, וגם את המאבטח. כן. עשתה הרבה צרות? לגמרי. ליאור, אנחנו ממשיכים. מי הפוליטיקאי שנולד בשם יצחק יזרניצקי? יצחק שמיר. תשובה נכונה. אלי, איזה תפקיד מילאו יצחק שמיר ושמעון פרס זה בממשלתו של זה? ראש ממשלה ואז שר החוץ. שר החוץ, זו התשובה הנכונה, יפה מאוד. רותם, מי כיכבה בתשדיר בחירות עם בושם בניחוח פשיזם? איילת שקד. תשובה נכונה. ליאור,
איזו משפחה סיפקה לכנסת? סב, בן, נכדה ונכד. דיין. תשובה נכונה, ליאור, אתה כבר איתנו, והבטחת את מקומך בסיבוב הבא. בוא נראה מי יצטרף אליך. אלי אורותם, הראשון שעונה על תשובה נכונה, מצטרף. אלי, מהי עיר הולדתו של משה כחלון? אני רוצה להגיד גבעת אולגה, אבל חיפה. אתה רוצה להגיד גבעת אולגה שזה שכונה בכלל, אז... ואתה אומר חיפה, התשובה הנכונה היא חדרה, אתה טעית, ולכן אני רואה פה את רותם מחוייך. רותם, מי אמר, מה שווה התאגיד אם אנחנו לא שולטים בו? בימין נתניהו. לא נכון, מירי רגב, ואני רואה את אלי מקבל אוויר. מי יצטרף לליאור? אלי, כמה פעמים התחתן ראש הממשלה בנימין נתניהו? 3 פעמים. נכון מאוד, גבירותיי ורבותיי, קהל נכבד בבית, אלי וליאור עוברים לשלב הבא, וזה אומר שאנחנו נאלצים להיפרד ממך, רותם. פה בסדר. תשמע, רכב, אני מקווה שהגעת לפה עם רכב ותצליח לחזור. לא קיבלת פה. מצוין. אבל חבל שלא הבאת את הכינור, היינו עושים איזה ככה... ניגון נוגה. ניגון, כן, ניגון פרידה. אני מודה לך מאוד, רותם, ליאור ואלי, שנמשיך לשלב הבא. יאללה. בואו נמשיך לשלב הבא. אז חזרנו לשלב השני של אחוז החסימה. לליאור ואלי היה כמה שניות להסדיר את הנשימה, ועכשיו הם יצטרכו לנסות להקים קואליציה, כלומר להגיע ל-61 מנדטים. ליאור, אני הבנתי שאתה קיבלת ברכת יום הולדת מיוחדת מחבר כנסת ותיק. משר האוצר, כן. נקרא לזה, שר האוצר לשעבר. כן. יאיר לפיד. יאיר לפיד, כן. שאשתי עשתה לי מסיבת הפתעה וחגגה לי 40, היא עשתה לי קליפ ככה די מושקע. ואז שר האוצר היה יאיר לפיד, שאני די מחבר. והוא הקליט לי ברכה ככה מיוחדת להם הולדת, שילב בקצת תשבצים. כן. אהבתי, אז יש לנו הפתעה בשבילך. גבירותיי ורבותיי, חבר הכנסת יאיר לפיד. לא סתם, זה לא. אלי, מי הוא חבר הכנסת האהוב עליך? אני קצת לא אובייקטיבי בקטע הזה, אבל הייתי אומר מייקל אורן. מייקל אורן, היית דובר שלו. אוקיי, ליאור ואלי, שימו לב. ליד כל מפלגה יש כמות מנדטים שנקבעה אקראית על ידינו. אתם רואים את המפלגות בשורה העליונה? זה מפלגות עם מספר חד ספרתי של מנדטים. עליהם תשאלו שאלה אחת בלבד. הצלחתם? קיבלתם את המנדטים? טעיתם? השאלה חוזרת ללוח. מתחתם מפלגות בינוניות, עליהן תשאלו 2 שאלות. אם תיתו באחת מהשאלות, המתחרה השני יוכל לשתות לכם את כל המנדטים של המפלגה הזו בשאלה אחת בלבד, ולא יאבד את אורו. וכמובן, יש לנו את 2 מפלגות הזהב שלנו, מפלגות שיש בהן הרבה הרבה מנדטים. אבל מי שיבחר את המפלגות האלה יבין כמה הן מסוכנות. כי מי שיבחר אותן ישאל 3 שאלות. אם יענה 3 תשובות נכונות, יקבל את כל המנדטים. אם יטעה בשאלה אחת, חצי מהמנדטים יעברו אוטומטית לשחקן השני, ואם יטעה ב2 שאלות, כל המנדטים יעברו מיידית לשחקן השני. אז ככה זה מורכב, וזה מעניין, וזה מאתגר. ליאור, אלי, מוכנים? אז זה הזמן לגלות מי מכם מסוגל להקים קואליציה. ליאור, בבקשה. טוב, אני אלך על המפלגה ארוכת השם וקצרת המנדטים, העבודה גשר מרץ. העבודה גשר מרץ, 15 מנדטים, 2 שאלות. הנה השאלה הראשונה מגיעה, ליאור, שים לב. איזה חבר כנסת לשעבר במרץ נולד בשם משה מזרחי? א', מוסי רז, ב', רן כהן, ג', חיים אורון. רן כהן בטח לא. בטח מוסי רז, דומה למשה, מוסי. זה מוסי, אז זה בכלל משה מוסי, זה בכלל מתחבר לך. ואתה צודק, תשובה נכונה. אבל בשביל להשיג 15 מנדטים ליאור, אתה צריך לענות גם על השאלה הבאה. שים לב. באיזו מכללה כיהן איציק שמולי כיו"ר אגודת הסטודנטים? א', אורנים, ב', המכללה למנהל, ג', הקריה האקדמית אונו. טוב, פה יהיה רק ניחוש. איציק שמולי היה בלוד, אורנים זה נראה לי קצת רחוק משם. אונו ומכללה למנהל.
בדרך כלל המכללה למינהל. אתה טועה, התשובה הנכונה היא אורנים. לכן, אלי, בא לך לשתות מנדטים? יאללה. בוא נראה, איך אתה עם העבודה גשר מרץ? איך אני... נראה לי אני בסדר. בידע, בידע. הדעות הפוליטיות פחות מעניינות אותנו. בידע אני חושב שאני בסדר. אז בוא נראה. הנה השאלה שיכולה לשתות לליאור את המנדטים. מי צירף תמונה של דגל אפגניסטן כשבירך את נבחרת פורטוגל? א', אמיר פרץ, ב', איתן כבל, ג', יצחק בוז'י הרצוג. זו תשובה די ידועה. זה יצחק בוז'י הרצוג, ומאז תמיד צוחקים עליו על הקטע הזה. אז אתה עכשיו צוחק כי הצלחת ככה לשתות מנדט עם מיליור, זה מה שאתה אומר. בוא נראה אם אתה צודק, בוא נראה אם אתה צוחק וצודק. אלי, יפה מאוד. כל הכבוד לך, אלי. 15 מנדטים נוספו לך בקלילות, והתור אצלך. אתה מתחיל ביתרון מאוד משמעותי, אלי. דבר אליי. אני אצנוע, אני אתחיל בשס. שס, אוקיי. מפלגת שס עם 9 מנדטים. שאלה אחת בלבד יכולה להוסיף לך 9 מנדטים ל-15 שיש לך כבר. הנה זה בא. איזה חבר כנסת לשעבר משס לא ישב בכלא? א', שלמה בן עזרי, ב', יאיר לוי, וג', רפאל פנחסי. אז אני יודע ששלמה בן עזרי בטוח ישב בכלא. אני כמעט בטוח שיאיר לוי, אז אני אלך עם פנחסי. גם אני יודע שהיה איתו גם פרשה. ופה נראה אם אתה צודק. התשובה שלך נכונה. 12 חודשים מאסר על תנאי הוא קיבל, הוא לא ישב בכלא. והתשובה שלך נכונה, יש לך 24 מנדטים סך הכל. ליאור, מה אתה אומר על זה? הכל פתוח. איך תשיב מלחמה? אני אלטוש עיניי למפלגות הגדולות. מפלגות הזהב, כבר מפלגות עכשיו, הזהב, מעניין כן. מאוד. אלך על כחול לבן. איפה אתה מתחבט? הידע שלך בכחול לבן או הידע לא, שלך? לא, הליכוד הוא מפלגה כזאת צבעונית, יש יותר דברים מעניינים שם. יש הרבה עניין, אתה אומר. כן. בוא תקווה שאתה לא צריך הרבה עניין בשביל לקבל 26 מנדטים. 3 שאלות על כחול לבן. לליאור. אז ליאור, מי האישה הראשונה ברשימת כחול לבן? א', מיקי חיימוביץ', ב', קרין אלהרר, ג', יעל גרמן. וואו. טוב, אני מתלבט בין ב' לגימל. יעל גרמן הייתה שרה, אז כביכול היא יותר בחירה. אני אלך על גימל, יעל גרמן. יעל גרמן, אתה אומר. התשובה הנכונה היא מיקי חיימוביץ', מקום שביעי. מקום שביעי היא, נכון להיום, האישה הראשונה ברשימת כחול לבן, אבל... הכל בסדר, ליאור. עדיין לא העברת את כל המנדטים לאלי. אם תיתה עכשיו, אלי יקבל הרבה מנדטים, שיהיה לך ברור. אז 26 מנדטים כבר לא יהיו פה. בוא נעבור לשאלה הבאה. שים לב, ליאור. מי מבין הצמדים הבאים הם גיסים לשעבר? א', אלעזר שטרן ונחמן שי, ב', מאיר כהן ומאיר שטרית, ג', עופר שלח ושאול מופז. וואו. טוב, פה יהיה ניחוש. עופר שלח ושאול מופז נראה לי קצת לא קשור. אלעזר שטרן ונחמן שי הוא דתי והשני חילוני, אז... טוב, בוא נלך על הכי נמוך והסטיגמה וכולי, אז שני המרוקאים. שני מאירי הפנים. שני מאירי הפנים, מאיר כהן ומאיר שטרית. תראה, אם אתה טועה, כן. אז כל המנדטים מגיעים לאלי. זה הרבה מנדטים. כן. אם אתה צודק, יש לך עוד סיכוי. בוא נראה אם אתה צודק. ליאור, שים לב. יפה מאוד, תשובה נכונה. אוקיי, אז אנחנו עוברים כבר לשאלה הבאה. שים לב טוב טוב, ליאור. איזה ח"כ מכחול לבן כיהן כיושב ראש התאחדות הסטודנטים? א', רם שפע, ב', איתן גינצבורג, ג', חילי טרופר. שאלה קשה. חילי טרופר הוא אישיות, עכשיו תרם כליה לאדם שהוא לא מכיר, אז ככה זה מסתדר לי. אני לא אגיד לך כלום חוץ מללכת עם האינטואיציות שלך. כן, זה אינטואיציה סלש ניחוש.
סלש התאבדות, וניקח את הסיכון, 1-3. חילי טרופר. אתה מבין שאם התשובה שלך נכונה, אתה יודע, הצלחת ככה לאחוז בכמות מנדטים מסוימת, אבל אם אתה טועה, אתה מפסיד את כל המנדטים שלך לטובת אלי, שפשוט פה לא צריך לעשות כלום, הוא רק עומד ומחכה, מחכה לסיבוב השלישי. בוא נראה האם אתה צודק. מי החק מכחול לבן שכיהן כיושב ראש התאחדות הסטודנטים? איי, תשובה לא נכונה. התשובה הנכונה היא רם שפע. כן. אז אולי לא תמיד צריך ללכת לפי האינטואיציות שלך. כנראה, לא בפוליטיקה. אלי, 50 מנדטים. איך אתה בוחר להמשיך את הדבר הזה? אתה יכול לסיים את זה כבר עכשיו, אם אתה ממש ממש רוצה. נכון. אני אלך גם על הסולידי, ימינה. ימינה, מעניין מאוד. באיזו יחידה שירתו יחד נפתלי בנט ומתן כהנה? א', שלדג, ב', סיירת מטכ"ל, ג', בטייסת. הניחוש זה סיירת מטכ"ל, זה לא ניחוש. שם הם הכירו ו... זה לא ניחוש. זה לא ניחוש. אז זו התשובה. ב', סיירת מטכ"ל. ב', סיירת מטכ"ל, בוא נראה אם זו התשובה. זה נכון מאוד, יפה מאוד. בסופו של דבר מתן כהנה עבר אחר כך לטייסת. עבר לטייסת. נהיה טייס. והיה מפקד טייסת. אלי, אם אתה עכשיו עונה נכון, סיימת את הסיפור, הקמת קואליציה עם 64 מנדטים, ואתה ממשיך איתי פה ככה לשלב האחרון והמכריע שלנו. אבל, בשביל שזה יקרה, אתה צריך לענות על השאלה הזו. אז שים לב. למי יש יותר עוקבים באינסטגרם? א', נפתלי בנט, ב', איילת שקד, או ג', בצלאל סמוטריץ'. וואה. למי יש יותר עוקבים באינסטגרם? אז הניחוש שלי, אני הולך על בנט. אתה הולך על נפתלי בנט? אני הולך על נפתלי בנט. אני רוצה לספר לך כמה עוקבים יש לבצלאל סמוטריץ'. אני יכול לספר לך? ספר. כי אני עוקב אחרי בצלאל סמוטריץ' בצורה רצינית. יש לו 3,500 עוקבים. נפתלי בנט ואיילת שקד, לכל אחד מהם יש עשרות אלפי עוקבים. בוא נראה. האם אתה עולה לשלב הבא? איי, כל כך קרוב, כל כך קרוב. ולליאור גם יש קצת חיוך על הפנים, כי הוא יכול לחזור למשחק. ליאור. אוקיי. שים לב, אתה מקבל שאלה אחת על ימינה. באיזה תפקיד כיהן נפתלי בנט קודם? האם הוא היה קודם שר החינוך, שר הכלכלה או שר הביטחון? טוב, הוא היה קודם כל שר הכלכלה, אחרי זה שר החינוך ושר הביטחון עכשיו, אז שר הכלכלה. שר הכלכלה זה התשובה שלך, אתה אומר ב', וליאור, אתה צודק. אוי, זה הלכת רווחה, אני מרגיש מהצד של ליאור. ליאור, 14 מנדטים, והתור הוא שלך. כן. טוב, במצבי הלא מזהיר במיוחד, אני חושב שאני אצטרך ללכת על הכל או כלום. רגע. אסטרטגיה, הוא חושב, אני רואה את הראש שלו. ההפרש בינינו הוא 36. ההפרש הוא 36, אבל אתה צריך לזכור שההפרש בין אלי לשלב הבא הוא 11 מנדטים. זה אומר שאם אתה לוקח את הליכוד ואפילו טועה, אלי עולה לשלב הבא. ועד כאן שיעור אסטרטגיה מאת עודד פז. בבקשה, ליאור, דבר אליי. אני אלך על... הזרה שלך ככה עכשיו, זה, הורידה לי את ה... אבל בשביל זה הביאו אותי לפה, בשביל להזהיר. הרי מה אני מבין בפוליטיקה חוץ מהזהרות? אתה בחור מזהיר, אין ספק. אני אלך על ישראל, בטח לא על הפיראטים, ישראל ביתנו. ישראל ביתנו, 9 מנדטים. שים לב, ליאור, שאלה אחת על ישראל ביתנו. מה היה כינויו של אליעזר כהן שכיהן בכנסת מטעם ישראל ביתנו? צ'יטה, טיגריס או פנדה? אוקיי, זה ללא ספק צ'יטה, הטייס אליעזר כהן, צ'יטה כהן. בוא נראה אם אתה צודק. אליעזר כהן, תשובה נכונה, כל הכבוד ליאור, כן, כן. צ'יטה, אליעזר היה מטפס בילדותו על עצים, וככה הוא קיבל את הכינוי. אליעזר צ'יטה כהן. אוקיי, וואו, 23 מנדטים לליאור, התקדמות, הלחץ עובר לאלי. אלי, אתה יכול לסיים את זה פה בקלילות, יש לומר. אני אמשיך עם הסולידי, אני אלך על הרשימה המשותפת. אתה הולך על הרשימה המשותפת, 17 מנדטים. וואו, זה מעניין, זה מעניין ומותח אפילו. אז שתי שאלות.
אלי, שים לב. איזו מפלגה מייצג אחמד טיבי ברשימה המשותפת? רע"מ, תע"ל או בל"ד? אני יודע שלא בל"ד. עכשיו, תע"ל ורע"מ תמיד חוברים. אני אלך על רע"מ. אז אתה אומר שהתשובה הנכונה היא רע"מ. בוא נראה אם אתה צודק. אך, תשובה לא נכונה. התשובה הנכונה היא תע"ל. ולכן, אלי, צר לי, אבל לליאור יש אפשרות לשתות ממך את המנדטים בזה הרגע. זה מה שהולך לקרות עכשיו. השאלה השנייה על הרשימה המשותפת הולכת אליך, ליאור. לראשות איזו עיר התמודד דוב חנין ב-2008? רמת גן, תל אביב או חדרה? דבר אליי! תל אביב. תל אביב אומר. ליאור אומר תל אביב. בוא נראה אם ליאור צודק. 50-0 הפכו ל-50-40, ליאור, ועכשיו גם תורך. אתה יכול לנצח עם הליכוד. הכל השתנה. הכל השתנה בזה הרגע. דבר אליי, ליאור. טוב, אני אלך על הליכוד. אתה הולך על הליכוד. זו המפלגה שתכריע את הסיבוב הזה. שים לב. שלוש שאלות על הליכוד. על פי הציטוט המפורסם של דודו טופז, זיכרונו לברכה, הצ'חצ'חים הם, א', במצודת זאב, ב', במפלגות הימין, ג', בסניפי הליכוד. היכן הם? וואו. היכן הצ'חצ'חים של דודו? טוב, הוא דיבר כמובן על בוחרי הליכוד, השאלה איך הוא ניסח את זה. נכון. ב', אני כמעט בטוח שלא. וואו, מאיפה זה בא לי עכשיו? הצ'חצ'חים הם במצודת זאב. אומר א' במצודת זאב, האם ליאור שלנו צודק, טועה, לבטים? בוא נראה. תשובה נכונה, בום, ליאור, שאלה אחת כבר אצלך בכיס. בוא נמשיך. איזו חברת כנסת מהליכוד לא נולדה בארץ? שרן השכל, אסנת מרק או ציפי חוטובלי? טוב. ציפי חוטובלי היא ממוצא גיאורגי גרוזיני, אבל קשה לי להאמין שהיא נולדה שם. שרן השכל נראית לי ישראלית כזאת. סתם, אני אשוב ניחוש. עכשיו, מרק זה... מה זה מרק? א', ב' או ג'. אסנת מרק ב'. אסנת מרק ב', אוקיי. עכשיו אני אעשה לך סדר ואסביר לך מה קורה. כן, איפה טעיתי? לחברך היקר, אלי, יש 50 מנדטים. במידה וטעית כרגע, אלי, יעפיל לשלב השלישי. במידה וצדקת, אז הסיפור פה משתנה לחלוטין. אז בואו נראה בעצם מי המנצח של הסיבוב הזה. איי, ליאור יקירי, זה היה כל כך קרוב. תביא חיבוק, תביא חיבוק. תשמע, זה היה באמת כל כך קרוב. היה כיף. קודם כל, אלי, שפו, יש לך 62 מנדטים. כל הכבוד. הצלחתי מה שלא הצליחו עד עכשיו שנה. אבל בוא נראה אם אתה תצליח להקים ממשלה, כי זה הסיפור היותר מורכב בעניין הזה. ליאור, אני רוצה להודות לך שבאת, להגיד לך הרבה תודה. תמשיך לכתוב תשבצים ותשחצים, ובוא... בינינו, יש כל כך הרבה בנות בבית. בוא, שלא ישימו אותך על מיעוט. לא, לא, לא. אני רק במיעוט, לא במיעוט. אלי, אתה מוכן לייצר איתי קבינט, או לפחות לנסות? מוכן לנסות. והנה, אנחנו מגיעים לשלב השלישי והאחרון של אחוז החסימה. אז חזרנו לסיבוב הגמר שלנו יחד עם אלי. מה שלומך, אלי? אני בסדר גמור. אני חושב שצבי האוזר ומייקל אורן, שאתה שימשת בעבר כדובר שלהם, בטוח יושבים כרגע מול המסך ומאוד גאים בך. אתה כרגע סיימת להקים קואליציה, מה שהם והחברים שלהם לא מצליחים לעשות במשך תקופה מאוד ארוכה, ואתה בדרך לייצר לעצמך קבינט ולהיות ראש הממשלה של אחוז החסימה. אתה מוכן לשלב הזה? אני מוכן לשלב הזה. שים לב, אלי, על הלוח. מופיעים כ-120 חברי כנסת מטושטשים.
מיד המחשב שלנו יבחר רנדומלית 10 ח"כים מהעבר, מההווה. על כל אחד מהח"כים תשאל שאלה אמריקאית אחת. אם תענה נכון, הח"כ הזה יצטרף לממשלה שלך. אתה צריך להשיג 6 חברי כנסת כדי לזכות, אבל יש לך 180 שניות שהן 3 דקות. אז בוא נראה איזה חברי כנסת המחשב שלנו מגריל ברגעים אלו ממש. הנה הגרלת הח"כים שלנו. אמיר אוחנה, נפתלי בנט, אבי גבאי, פנינה תמנו שטה, אחמד טיבי, יואב גלנט, רועי פולקמן, לימור לבנת, איציק שמולי ואורנה ברביבאי. אלי, כן. לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה לשמוע ממך, ככה אתה מסתכל על הח"כים האלה, מה אתה חושב שהסיכויים שלך לאסוף מספיק ח"כים כדי לנצח את המשחק הזה? לא אשקר, אני קיוויתי שפחות יהיה ח"כ אחד שעבדתי תחתיו, אבל לא זכיתי. אז זכיתי בח"כים אחרים. אוקיי, אלי, בוא נראה האם אתה יכול להיות ראש ממשלה. 3 דקות מתחילות מהרגע שאתה בוחר ח"כ, בבקשה. נפתלי בנט. אנחנו מתחילים עם נפתלי בנט. הנה, 3 הדקות שלנו יוצאות לדרך. איזה תפקיד מילא נפתלי בנט? מנכ"ל מעון ראש הממשלה, אב הבית במעון ראש הממשלה, או ראש המטה של ראש הממשלה? ג' ראש המטה של ראש הממשלה. ג' ראש המטה של ראש הממשלה, תשובה נכונה, נפתלי בנט אצלך בממשלה. אנחנו ממשיכים. אבי גבאי. אבי גבאי. הנה אבי גבאי שלנו. כיצד נקרא ספרו האוטוביוגרפי של אבי גבאי? א', סיפור הצלחה, ב', הכל אפשרי, ג', ראש המחנה. א', סיפור הצלחה. סיפור הצלחה אומר, אבל טועה, התשובה הנכונה היא הכל אפשרי, וגם פה הכל אפשרי, בוא נמשיך. אמיר אוחנה. אמיר אוחנה. אלי, את מי כינה אמיר אוחנה הגרבוז של הקהילה? א', אביעד כיסוס, ב', עברי לידר, או ג', גל אוחובסקי. גל אוחובסקי. גל אוחובסקי אומר, טועה, התשובה הנכונה היא אביעד כיסוס. תעצרו רגע את השעון, בוא נירגע שנייה, ננשום. אלי, מה קורה? יש לך מלא זמן, אני לא רוצה שככה תיכנס למצב שבו אתה מרגיש לחוץ ומאוים מהזמן. אני לא מנחש, אני טועה. כן. חשבתי שאתה מנחש על הדרך. לא, אני לא מנחש. אז תנסה לטעות בצורה יותר טובה. אין בעיה, בסדר. אז יש לך בינתיים רק את נפתלי אצלך בממשלה. נכון. 2 דקות ו4 שניות נותרו. יש לך עוד 5 ח"כים שאתה צריך להכניס אליך לממשלה. אתה לא יכול לטעות פה עוד הרבה. אנחנו ממשיכים, בבקשה. הנה הזמן ממשיך לרוץ. יואב גלנט. יואב גלנט. כיצד נקרא המושב בו מתגורר יואב גלנט? א', אחיקם, ב', עמיקם, ג', אליקים. אני אלך עם ב', עמיקם. אומר ב', עמיקם, וצודק! הנה כבר חבר כנסת שני אצלך בממשלה. לימור לבנת. לימור לבנת, השרה לשעבר לימור לבנת. מהו שמה האמצעי של לימור לבנת? האם היא לימור מלכה לבנת, לימור אהבה לבנת, או לימור ישראלה לבנת? זה לגמרי ניחוש פה, א' מלכה. א' מלכה. טועה, זה אהבה, לימור אהבה לבנת. אורנה ברביבאי. אורנה ברביבאי. איזה מהעובדות הבאות אינה נכונה לגבי אורנה ברביבאי? א', הייתה אלופה הראשונה במינוי קבע בצה"ל, ב', כיהנה במשך חצי שנה כשגרירה בבלגיה, ג', הדליקה משואה ביום העצמאות. ב'. אז אתה אומר שהיא לא כיהנה במשך חצי שנה כשגרירה בבלגיה, ואתה צודק, הנה אורנה מצטרפת אליך. איציק שמולי. איציק שמולי! ואותה רבותיי, קהל נכבד, דקה בלבד, איציק שמולי. איזה פרט בעברו של איציק שמולי אינו נכון? א', הקים יחד עם אביו חברת קייטרינג, ב', הקים את הבר נוער בתל אביב, ג', הקים בית יתומים בארגנטינה. אני מנחש פה, לגמרי. הקים יחד עם אביו חברת קייטרינג, סתם כי הקים בית יתומים בארגנטינה, זה הקראים. א', התשובה שלך לא נכונה, התשובה הנכונה, הוא לא הקים את הבר נוער בתל אביב. תמשיך. חייב לעלות על שלושתם. רועי פולקמן, 31 שניות, אין לנו זמן. רועי פולקמן, הנה זה מגיע. באיזו אוניברסיטה מחזיק רועי פולקמן בתואר שני? סורבון, הטכניון, הרווארד. ג' הרווארד אומר, צודק, פעם הבאה לפני שאני מסיים, אני אתבע אותך, זה לא חוקי. אחמד טיבי. אחמד טיבי, גבירותיי ורבותיי, 17 שניות. את מי כינה אחמד טיבי, גידול סרטני שצריך להסיר. א', ההתנחלויות, ב', בנימין נתניהו, ג', דונלד טראמפ. תן תשובה. דונלד טראמפ. דונלד טראמפ, תעצרו את השעון. ווף. אתה מבין, אלי, שאם אתה טעית ואמרת עכשיו דונלד טראמפ, והתשובה היא בנימין נתניהו או ההתנחלויות, נגמר המשחק. אבל
אם אחמד טיבי כינה את דונלד טראמפ גידול סרטני שצריך להסיר, יש לך עוד סיכוי. אז אתה מוכן לגלות? מוכן, כן. אז הנה התשובה. אמרת דונלד טראמפ. בוא נראה אם אתה צודק. ההתנחלויות הם גידול סרטני שצריך להסיר. כך אמר אחמד טיבי. אלי, אלי, אלי היקר. תשמע, זה היה כל כך קרוב, אבל עם זאת כל כך רחוק, שזה פחות או יותר מה שקורה בכל מערכות הבחירות האחרונות בשנים האחרונות אצלנו בישראל. איך היה? היה מעניין, היה כיף. היה בסדר גמור. עכשיו אולי לא באמת, אולי באמת לא כדאי לספר לצבי ול... אולי צריך לשמור על ככה... לא, הפדיחה הייתה אם הם היו עולים והייתי טועה. הבנתי. הם לא עלו, אז אני בסדר. טוב, זה המחשב שלנו כבר בחר. אני רוצה להודות לך מעומק ליבי שהגעת כאן לאחוז החסימה. תמשיך לדברר ותמשיך להצליח בתחומך, והיית מתמודד ראוי, אבל ממשלה, לצערי, לא הצלחת להקים. תודה רבה לך, תודה ואתם, רבה. אתם שם בבית, אם גם אתם רוצים לקחת חלק באחוז החסימה, היכנסו אלינו, לאינסטגרם, או לאתר, או שלחו למייל הזה את הפרטים שלכם, אנחנו נחזור לכם, אם תמצאו מספיק טובים ואיכותיים, תגיעו לכאן לאחוז החסימה, ואולי אתם, בניגוד לאלי, תצליחו להקים ממשלה כאן אצלנו. אז תודה רבה לכם, אני הייתי עודד פז, ואנחנו נתראה בפעם הבאה.